זוהי תערוכה ראשונה בסדרת תערוכות שכולן תיגענה בזכויות הפרט, במצבו של הפרט בתוך החברה ובמצבה של החברה ביחסה אל הפרט. אני מאוד מאמין ביצירה שיכולה להשפיע על המציאות, יכולה להשפיע על אנשים ויכולה לשנות מציאות. התערוכה הזאת בעצם מגיבה על איזושהי מציאות, מציאות לא קלה, שמוכתבת מאוד על ידי אלימות ועל ידי כוחניות. אנחנו בעצם חווים את המציאות 98% מבעד למדיה. המדיה מעוותת, מחריפה ומשתתפת בגרימת האלימות. והאומנות מבחינה זאת יש בה את הפירוק של האלימות למקום של הכאב ולמקום של הדיבור של היחיד, להזכיר לנו במה זה עוסק כל הדבר הזה. חשוב מאוד בימים כאלו לחנך לקראת חשיבה אחרת. חשוב מאוד שהאומנות על כל מגווניה תתייחס למציאות הזאת ותציג אפילו בדרכה פתרונות, ואם לא פתרונות, תורה למחשבה את הצופים. רבותיי, יאללה, אני מפסיק פה את הדיון. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. אני מאוד מודה לכם. עריכה יפה מאוד. יש כאן חידוש בתפיסה של מוזיאום, שזה באמת איזשהו מסע חווייתי. נכנסים מהרחוב, מהכביש, לבועה מעוצבת, ממש כמו תחנות של מסע, שיש בהם את המינון בין רגש ובין עוצמה ובין כאב. ואז בסוף המסע הזה מגיעים אל הגג, רואים את ירושלים, שנכנסנו ממנה במבט 360 מעלות ורואים אותה אחרת. התערוכה הזו באה לדבר אל כולנו, לקרוא לכולנו, ליישר קו, לעמוד רגע לפני שאנחנו חוצים את הקווים האדומים. לגבי העבודות, זאת אמירה מאוד קשה, מאוד בוטה, על מהו חוסר דו-קיום. או מהי בכלל אלימות ושנאה בבני אדם. אני חושבת שבמוזיאום נשמר איזון מאוד מרשים בין הרגעים של ההתפרצות של האלימות ובין הרגעים של האנושי. המציאות שלנו חייבה אותנו להתמודד עם הדבר הזה, ולכן גם המוזיאום הכריז על עצמו לא במקרה להיות המוזיאון החברתי הראשון בישראל. מבחינה זאת המוזיאון אומר אמירה נורא חשובה שיש בה גם אומץ, גם ריאליזם חריף, אבל גם הרבה תקווה, ובכך האומנות היא אולי הנבואה אל עתיד יותר טוב.